מה קורה אנשים? היום אני אעשה לכם מדריך על התוכנה Install Creator Pro. אז קודם כל, דבר ראשון נתחיל. נפתח תיקייה חדשה שבה נשים את הקבצים. אז נקש ימני, חדש, תיקייה. לא יודע, נקרא לה דוד. יאללה, לא יודע למה, יש לי דוד. נכנס לתוכת הקובץ שאנחנו רוצים, נפתח עוד תיקייה, נקרא לה דוד ורסון 2. ונכנס גם לתוכה את התמונה השנייה. אני עכשיו מתקין את התמונות כי אין לי מה להתקין כל כך, אז רק שתדעו. אז ניכנס לתוכנה, אתם עוד מעט תבינו גם למה עשיתי שתי תיקיות. פה אל תסמנו ב-V, פשוט תעשו הבא. נלחץ על זה, נסמן את דוד שאנחנו רוצים להתקין, עושים הבא. פה זאת השפה, נשאיר את זה על English. אוקיי, כאן איך אנחנו נקרא למה שאנחנו רוצים להוריד, אז נקרא לזה דוד. עכשיו, כאן כל פעם שלוחצים על preview זה מראה לנו מה עשינו. אז רגע, הנה, כתוב Welcome to the Dude, Install Program. הנה, Dude, אוקיי, Next, הבא. כאן זה גם נקרא לזה Dude. זה הגרסאות. אז גרסה אחת Dude, הגרסה שלה נקרא לה Dude version 2. כאן אנחנו בוחרים איך זה ייראה ככה. אם אנחנו יכולים גם מסך מלא, שזה יראה ככה, אני פחות אוהב, אז נעשה על השמאל, יש כאן גם צבעים לבחור וכולי. הבא, כאן זה איך החלון עצמו יראה, זה מראה קצת יותר ישן, אני לא אוהב, אני מעדיף את הברירת מחדל. הנה שזה ככה, כמו שאנחנו משתמשים בזה עכשיו, אוקיי, כאן זה התמונות בצד, זה התמונה הזאת. אז איך אנחנו יודעים, אם אנחנו רוצים להכין אותם בפוטושופ, איך אנחנו יודעים מה הגודל? אז נכנסים לתיקייה, לכאן, לוחצים על זה, כתוב 140 על 316 וזה 57 על 57. אז נכנסים לפוטושופ, אני כבר נכנסתי, עשיתי משהו קליל, שומרים את זה, אני אוהב לשמור את זה על JPG. אוקיי, גם את השני. אוקיי, אז הנה מאפיינים, הנה JPG. עכשיו התוכנה עצמה לא יכולה לקרוא קובץ שהוא JPG, אנחנו חייבים להמיר את זה, אז מקש ימני מפעל הפורמטים לקובץ BMP ונעשה אישור. התחיל. עכשיו אני מאמין שרובכם מכירים את התוכנה, פשוט למטה יהיה הסבר על התוכנה ולינק להורדה. עכשיו עשיתי מקש ימני, פתחתי איפה שזה נמצא, פתחתי תיקיית יד, סימנתי את שניהם, גזרתי את זה. עכשיו לא משנה איפה באמת תשמרו את זה, אני פשוט אוהב לשמור את זה פה, הכי קל לי. אני בא פותח, רגע את השני, אוקיי, עכשיו תראו איך זה ייראה, זה ייראה ככה, השני ייראה ככה, אוקיי, הבא. כאן אנחנו פשוט כותבים סתם מה שבא לנו, information שאנחנו רוצים להעביר למי שמוריד, סתם, לא יודע, thanks for your time and blah blah blah. תראו איך זה ייראה, הנה thanks for your time, blah blah blah, אוקיי, next. כאן זה תקנון, הנה, שאנחנו חייבים לאשר בשביל להגיע לשלב הבא. כאן אנחנו בוחרים איפה התקנה, איפה זה התקין. אני סתם, בגלל שאני עושה לכם עכשיו, אני עושה על שולחן העבודה, אבל תשאירו את זה איך שזה היה, זה בדרך כלל מה שיש. ועכשיו אני סתם עשיתי על שולחן העבודה, כאן לא לגעת, גם כאן. אחד מהם זה האייקון, ואחד מהם זה מה אני רוצה שבנוסף על שולחן העבודה, אני לא ארחיב על זה עכשיו. זה ממש מדריך בסיסי. עכשיו אנחנו לגרסה השנייה, בגלל זה גם פתחנו עוד תיקייה של דוד ורסון 2, בשביל עכשיו. כאן אותו הדבר, כאן רק נוסיף לזה V2 הבא, ובאמת גם כאן דוד 2 ורסון 2 פריוויו. בואו נראה לכם איך זה, אתם יכולים או דוד ורסון 2. אוקיי, עכשיו הבא, ועכשיו באמת תשאירו את זה איך שזה, או שתשנו אותו למה אתם רוצים. אני משאיר את זה איך שזה, אין לי מה לשנות. אוקיי, זהו, כעיקרון סיימנו. עכשיו אנחנו בוחרים איפה נשמור את ההתקנה. אני עושה שולחן עבודה, כל השולחן עבודה בשביל שתראו, אני לא מרחיב במדריך הזה. אם יהיה ביקוש אני ארחיב יותר, יש פה עוד הרבה פונקציות שיכולים לשנות, כמו את הפתיחה וכל מיני, ואייקון להתקנה וכולי. אז זה כעיקרון ההתקנה. הנה תראו שזה באמת מתקין, next.
נקסט. עכשיו אנחנו יכולים לבחור איזה התקנה, דוד או איזה גרסה, בואו נעשה, אחרי זה נראה לכם את השני. הבא, הנה התקין, כי זה קצר, באמת, זה גם לא שוקל, אז אין לנו, זה לא אמור לקחת הרבה זמן. כאן, uninstall, זה אם אנחנו רוצים למחוק. אז נגיד אנחנו רוצים למחוק את מה שהתקנו. עכשיו זה רק תמונה, זה נראה לכם כאילו אין מה למחוק, אבל שזה המון קבצים וכאלו. אז הנה, אישור, הנה נמחק, ואת זה סל מחזור. עכשיו נראה לכם על הגרסה השנייה, הבא, דוד ורסון 2, מסכים, הבא, הנה סיים, נקסט, ולצאת, אוקיי, הנה עוד פעם, עכשיו זה הגרסה השנייה, שימו לב, זה הגרסה השנייה, מה שבחרנו שהיה הגרסה השנייה, ועוד פעם אותו הדבר, בשביל למחוק, אנחנו פותחים את זה, רגיל, נמחק, ואת זה לסל מחזור. אז זהו חברים, מקווה שנהניתם בסרטון, זה סרטון ראשון, אני לא מאמין שיהיה בו הרבה צפיות, אם יהיה בו בכלל, ופשוט תשתפו, גם אם אתם לא הייתם צריכים את הסרטון הזה, פשוט תשתפו אותו, אם זה עזר לכם, גם אם זה לא עזר, ואם אתם רוצים סרטון, לא משנה באיזה נושא, תגידו לי, ואני פשוט אעשה לכם סרטון.